אני גדלתי מרחק של שלוש דקות הליכה איטית מכאן, ברחוב כצנלסון, אבל כשלמדתי לדבר וחששי הוא שאולי אני אלך לאיבוד, לימדו אותי לומר שקוראים לי ציפי לבני ואני גרה ברחוב כצנלסון בקוף על שם יצחק כצנלסון ולא בכ' על שם ברל כצנלסון. אז משלמדתי לדבר הבנתי שזה הצד של האחרים. ואחרי שכבר הסכמתי, פתאום הבנתי שזה בכלל לרגל אחד במאי, אז אני אוסיף שכאן, מה שעכשיו קפה דובנוב, היה בית ספר דובנוב, הבית ספר שבו למדתי, כן, וכשנתנו חופש באחד במאי, ההורים שלי אמרו לי ללכת לבית ספר בכל מקרה, למרות שיש חופש. ובית אמות משפט, שהיה בית קור, טיפסתי להוריד את הדגלים האדומים שהיו שם למעלה. אז... די משונה שאני כאן היום, אבל אני רוצה להסביר למה ברצינות. כי אני חושבת שהגיע הזמן שנבין שהמאבק האמיתי של מדינת ישראל ובתוך מדינת ישראל הוא לא בין שתי התנועות הציוניות, הרוויזיוניסטים, הסוציאליסטים, היה מאבק, מאבק מר וקשה. היום אנחנו במאבק על הציונות עצמה. אנחנו במאבק על הציונות עצמה וכאן אנחנו צריכים לחבור ביחד ציוני מדינת ישראל כדי להיאבק עליה. <אז> גם, מול, <אז> גם מול אלה שחותרים תחת הלגיטימיות שלה בחו"ל, בואו אנחנו בבית ציוני אמריקה, רק תחשבו מה קורה עכשיו לציונים באמריקה מול ההפגנות הבלתי נסבלות שם, ואנחנו צריכים גם לפעול מול אלה בבית פנימה במדינת ישראל שרוצים להפוך את התנועה הלאומית שלנו, את הציונות, ואיתה את מדינת ישראל, המדינה שהתנועה הקימה, לדתית ומשיחית. אז כשאני מסתכלת על העולם, אני באמת שומעת כל פעם שאני רואה את ההפגנות האלה, את הזכוכיות המתנפצות של ליל הבדולח, אבל... מאז 38 יש לנו מדינה והעם היהודי הוא לא ב-1939, אבל אנחנו צריכים להבין שהתנועה הציונית כולה היא ב-1947. הצעקות From the river to the sea זה לא קריאות למדינה פלסטינית בצד מדינת ישראל, זה קריאות למדינה במקום מדינת ישראל. ובתכלס From the river to the sea זאת אותה מפה שמלמדים בבתי הספר כאן במדינת ישראל, כמו גם ברשות הפלסטינית. וכשהולכים עם אה, אה, טליון שאני רואה שגם הוא oh, from the river to the sea, אני כבר צריכה לשאול אם מדובר בישראלים או בפלסטינים. ולמי שחושב שהאיום על קיומה של מדינת ישראל הוא שתי מדינות, אני קוראת להתפקח. כי אם לא נפעל אנחנו בדרך למדינה אחת שתהיה לא יהודית עם אותם שונאים טרוריסטים שתקפו אותנו בשביעי לאוקטובר אבל בתוכו ולכן ההכרעות המרכזיות שאנחנו צריכות לקבל, צריכים לקבל הן החלטות שכבר התקבלו ב-1947 ו-1948 ב-1947 החלטת כט בנובמבר שקיבל העולם ואנשים יצאו לרחוב לרקוד ההבנה שסיום הסכסוך שהיה אז כבר קיים עובר דרך שתי מדינות וההחלטה השנייה ב-48 בה' באייר בה נחתמה והוקראה האמנה תחילת החוקה של מדינת ישראל מגילת העצמאות שהיום 75 שנה אחרי ממשלת ישראל וכנסת ישראל לא מוכנים לחזור ולעגן אותה כי כתובה במילה אוי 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 שוויון עכשיו למה אני חוזרת לזה עכשיו, בכל זאת אנחנו במלחמה כי הכל קשור וזה קשור גם למלחמה בעזה. קודם כל כשלנו יהיה ברור מה המצפן שמוביל אותנו, אנחנו נוכל לגזור מתוכו את האסטרטגיה ואת הטקטיקה גם במלחמה. וביחס לעולם, כן, נכון, תמיד תהיה גם אנטישמיות, אבל לפחות יהיה ברור גם לעולם כולו שמדינת ישראל לא מחפשת לחסל, להשמיד, לטרנספר, למחוק עם אחר, אלא לחיות איתו אם אפשר, לצידו, בנפרד, תוך שמירה על הביטחון. ואני אדבר על הביטחון. עכשיו בואו נחזור רגע ל-Waze הלאומי. ה-Waze שלנו הוא יהודית ודמוקרטית והיא פרדות מהפלסטינים, ואני מקווה שנוכל לעצור בתחנת השלום, אבל גם אם אף אחד לא מחכה לנו שם. חשוב שלא נסטה מהכיוון, כי הצד השני ה-Waze שלו שונה לגמרי, הוא ארץ ישראל ללא דמוקרטיה, מדינה לא דמוקרטית מבודדת. וגם אחרי הטבח הנורא שקרה לנו בשביעי לאוקטובר, אנחנו לא משנים את ה-Waze הלאומי. אבל אנחנו צריכים לתת תשובות על הביטחון, וספוילר, ביטחון לא נותנים דווקא גברים גנרלים. והאסטרטגיה, והאסטרטגיה הביטחונית הנכונה היא שניים על שניים. החלק הראשון, יש חלוקה בין מתונים לקיצונים, והחלק השני, הזוג הנוסף, זה צבאי ומדיני. ולכן מול הקיצונים יש אסטרטגיה שונה. כסח, זה בסדר. תמכתי עוד מ-2008 במבצעים צבאיים נגד החמאס. אבל אז, כמו היום, ברור ששלטון, טרור, אחרי שממוטטים, מחליפים. וזה מה שהממשלה לא מוכנה לעשות. כי הם בעצם שומרים את אותה קונספציה שהובילה אותנו ל-7 לאוקטובר. כי בעצם הם אומרים, במקום לקיים מדיניות שונה נגד החמאס, וכן לדבר עם המתונים, הם עושים את אותו דבר. הם לא מוכנים להכניס את השלטון החליפי לעזה, ובפועל, נתניהו שומר על שלטון החמאס בעזה כדי לשמור על השלטון שלו במדינת ישראל. עכשיו בואו נבין רגע מה קרה לנו בשביעי לאוקטובר. צה"ל נכשל בהבנת כוונות האויב ובהגנה פיזית על הגבול, זאת האמת המרה. ונתניהו פעל שנים כדי לחזק או לתחזק את החמאס ולהחליש במקביל את הרשות הפלסטינית. ואני יודעת שרבים היום אומרים, כן, זה היה נורא לתחזק או לחזק את החמאס. כולם מתייצבים כאן, הקונספציה הזאת, הזאת נפלה. אבל היי, הלו. הקונספציה הזאת עמדה גם על הרגל השנייה, שצריך לחזק ולדבר ולראות אם אפשר למצוא פתרון עם הרשות הפלסטינית הלגיטימית. אלה עשו בנו טבח ואלה מתאמים איתנו פעולה ביטחונית, לגמרי לא מושלמים. אני יכולה לתת נאום שלם על למה יש איתם בעיה, אבל הבחירה בחיים, בטח במזרח התיכון, היא בין אופציות שלעיתים לא כל כך טובות שתיהן, אבל אחת גרועה ביותר. עכשיו יש איזו הצגה שאומרים, צריך לבחור בין רפיף לבין החטופים. וזה לא רק שקר, זה עושה עוול מאוד מאוד גדול גם לחטופים ולא רק. זה עושה עוול גדול לאזרחי מדינת ישראל, שנדמה להם שבהישג יד, רק נשחרר את צה"ל ויבוא עלינו הניצחון המוחלט, וזה שקר, לצערי. אני חושבת שאפשר לעשות דיון אמיתי, איך משיגים את הניצחון המוחלט, ומה מונח על הכף בצד השני של עסקה לשחרור החטופים. אבל נתניהו הצליח לטעת בלב הציבור את המחשבה שיש כאן ניצחון מוחלט צבאי, אם רק ניכנס לרפיח. ואף אחד לא שואל, ואני מבקשת מהמראיינים באולפנים, כשמגיע אליכם מישהו ואומר רפיח עכשיו, תשאלו רק שתי שאלות. ומה אז? מרחכך. ניצאנו, כבשים, פוררנו. פרקנה. ما, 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 מה יהיה אחר כך? הרי מדינה רוצה ניצחון, שלא לדבר על ישראל שמתגעגעת לאלבומי ששת הימים. ארגון טרור, הם צריכים רק הישרדות. מבחינתם הניצחון זה שמישהו יצא שם מהמנהרה, יסמן וי בידיים ויגיד ניצחתי. יכול להיות שלא סינואר, אני מקווה שלא, אז מישהו אחר יעשה את זה. ומדינת ישראל היום, אזרחי המדינה, נמצאים בנפילה חופשית מהמגדל הזה שנגרע מהפער שבין הסיסמאות וההבטחות לבין המציאות, וכל עוד מישהו אומר להם רפיח, ניצחון, או-טו-טו הם כמו ההוא שנופל מהמגדל ובקומה חמישית שואלים אותו מה המצב, הוא אומר סוף ארס או גוג. לא, זה, אנחנו הולכים להתרסק. האכזבה הזאת שתהיה לכל אחד, כי לא מדברים על המצב הזה קודם. עכשיו, תראו, המסקנות מה-7.11 שחלק מנסים לעשות, לא הגענו על הגבול, אז לא צריך גבול. שחטאו אזרחים, אז נקים עוד התנחלויות, כי הם יגנו עלינו. מה זה הדברים האלה? זה רק משרת את זה שיקחו אותנו מהחזון שלנו לכיוון ההוא. של מדינה לא דמוקרטית, של סיפוח, של קיפוח, כי זה מה שנמצא מתחת לקרקע. אבל אני כן רוצה, אני כן רוצה אה, לומר אה, שיש ניצחון מוחלט. והוא נמצא כרגע על השולחן, לא על השולחן בירושלים לצערי. הוא נמצא על השולחנות בוושינגטון ובריאד, ובעצם הניצחון המוחלט הוא, בואו בוא ננתח אותו. נורמליזציה עם סעודיה, הרי החמאס לא רוצה נורמליזציה עם סעודיה, חלק מהפרשנויות היו שבכלל הוא בחר את השבעה לאוקטובר כי אוטוטו זה כבר קרה והוא רצה לטרפד את זה. שלטון חליפי במקומם, בוודאי שזה פוגע בהם. תיאום ביטחוני שמדינת ישראל יכולה היום, דווקא במצב הזה, כשיש לנו עוד את המינוף שאנחנו תוך כדי המלחמה לבוא ולהגיד רגע, אבל אנחנו עומדים על זה. שאנחנו נוכל להמשיך ולפעול נגד הטרור גם בתוך עזה, עד שנוכל לראות שלטון רלוונטי, שלא רק שהוא לא טרוריסטי, אלא גם מתפקד. ועכשיו גם נוכל לקבל לא רק לגיטימיות, אלא גם עוד כוחות שיוכלו לחזק את המאבק בטרור בתוך רצועת עזה. עכשיו אומרים, אבל רגע, שתי מדינות זה פרס לחמאס. אתם מבינים שהחמאס מתנגד לשתי מדינות לשני עמים. החמאס מאז 2006, כשכל העולם דרש ממנו, מסרב לומר שלישראל יש זכות להתקיים ולקבל את הסכמי אוסלו. אז גם זה, אם באמת ננהג נכון, זה דבר שמאוד תהליך, או חלק מתהליך שבעצם מייצר ניצחון על החמאס. כי ניצחון לא יכול להיות רק צבאי אם אין אחריו שינוי מציאות מדיני לטווח הארוך. והעולם וה כפיים) הדימויים הזה שבו ימין זה חזק וצבאי וננצח ומדיני, זה אלה שרוצים לדבר עם האויבים. אני לא רוצה ומעולם לא רציתי לדבר עם החמאס, להפך, לפעול נגדו. אבל בואו נדבר עם מי שיש. בואו נראה האם אפשר לחזק אותם. וכשקיבלתי את החלטה 1701 שהובלתי אותה, שאפשר לצה"ל לא רק לצאת מלבנון, אלא להביא כוחות בינלאומיים ולהרחיק את חיזבאללה מעבר לליטני נתניהו, אז אמר שזו סכנה גדולה לישראל, רק שהיום אתם מבינים שהוא מתחנן שהעולם יחזיר את ההחלטה הזאת. וגם אם נצטרך לפעול בלבנון, זה בסוף יהיה כדי להחזיר את ההחלטה הזאת. וזאת האמת שצריכה להיאמר כדי לשבור פעם אחת ולתמיד את עולם הדימויים. שגורם לישראלים טובים להאמין במשהו לא נכון שלא יקרה. ואנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו, אחרי כל הטראומה שאנחנו כולנו נמצאים בה, לצפות למשהו שלא יקרה. וגם צריך לשאול את אלה שאומרים קודם רפיח, האם אחרי זה הם כן יסכימו לעשות את העסקה שהיום הם לא מוכנים לעשות? כי נדמה לי שהם לוקחים אותנו לכיוון אחר לגמרי. אז באמת, לסיום, אני מבינה... שצריך לסיים. אנחנו נתגבר, והחברה האזרחית בישראל באמת גילתה ערבות הדדית וכוח עצום, וזאת מלחמה באמת צודקת, אבל קשה לי לראות את החיילים שהמלחמה נגד החמאס היא מלחמה צודקת. ולכן דווקא חשוב שהיא תסתיים באופן שהוא משנה מציאות לטווח ארוך, וגם הסברתי איך. אבל אני רוצה לומר כאן עוד משהו, כי כואב לי גם על החיילים שחוזרים הביתה. וכולנו מסכימים, אני לפחות מסכימה עם מטרות המלחמה כפי, שהגדר, כפי שהוגדרו, רק לא הולכים להשיג אותם לצערי, אולי אחת מהן. והם צריכים לדעת שרואים אותם, את מה שהם תרמו, את מה שהם צריכים להתמודד. וכשמתייצב בן גביר שם עם החיוך במשרד ראש הממשלה ואומר, איימתי על רגע על ראש הממשלה, שאם לא תהיה רפיח אז, הם צריכים לצאת לקרב שהם יודעים שהם משרתים מדינה ולא ממשלה, ובטח לא הישרדות פוליטית של ממשלה. <אז, אז מאחר, מאחר ופתחתי בברל אני אסיים, כי קצת למדתי ויש משהו שאני אסירת תודה לברל כצנלסון, וזה בכל זאת מחבר אותנו. כי הוא זה שבזכותו, ברגעים הכי קשים שלנו, באמת, אנחנו אומרים יזכור עם ישראל ולא יזכור אלוהים. וזה היזכור שהוא כתב אחרי שנהרגו בתל חי, ואני רוצה להזכיר ביתר, שבה אני הייתי זברית יוסף טרומפלדור. אתם רואים? בכל זאת היינו ביחד גם אז. תודה.